עוד חף ב' ויש לך לדעת שאין שמחה כבעל המצוות. אין יותר שמחה גדולה אדם כמו אדם שהוא בעל מצוות. אתם יודעים מה זה בעל מצוות? בעל מצוות זה לא אחד שיש לו מצווה באקראי פה ושם. בעל מצוות. שרי שרי את אדוני ומצוותיו חפץ מאוד. הוא חפץ במצוות, הוא חפש אותם. הוא משתדל להגיע אל המצווה. הוא לא רוצה לפטור את עצמו מהמצווה, והוא יהיה פטור. הגמרא במסכת ברכות אומרת, בואו ראה שלא כדורות הראשונים, דורות אחרונים. דורות הראשונים, מה היו עושים? היו מכניסים את התבואה שלהם דרך שער. כדי להתחייב במעשרות. יש דינים לגבי דין של מעשר, שהתבואה שראתה פתח הבית ונכנסה דרך הבית, אז מתחייבת במעשר. אבל אם מכניסת דרך גגות או דרך החלונות, אז זה פטור. בדורות האחרונים מה עושים? עושים פטנט, מכניסים דרך החלון מהגג כדי להיות פטורים במעשר. זאת אומרת, הגמרא תראה את ההבדל. דורות ראשונים מחפשים פטנטים איך להיות חייבים. דורות האחרונים, איזה דורות האחרונים? איפה אנחנו? אנחנו לא האחרונים, אנחנו בסוליה. דורות האחרונים שמה. הם עושים פטנטים כדי להיות פטורים במצוות. איזה הבדל יש? יש אחד מחפש את המצווה, שאחד מחפש איך להיות פטור ממנה. והעם אבינו עליו שלום. הוא היה ביום השלישי למילתו. ויראה אליו אדוני ואלוני ממרא בו יושב פתחון כחום היום. איך אברהם אבינו היה? גיל 99 שנה. ואברהם בן 99 שנה במולד בשר עולתו. איזה מילה קשה. מי עשה ברית מילה? הוא בעל את עצמו. איזה ייסורים, איזה כאבים. וכשהקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו, זה ביום השלישי. ויראה אליו השם אלוהים אומר, בא לבקר את החולה. הקדוש ברוך הוא מבקר חולים. הוא מקיים את התורה בעצמו גם כן. איזה כאבים. איזה ייסורים. ומה עושה בפתח האוהל? למה אתה בפתח האוהל? כנס הביתה. מה עושה שם? אלא אומרים חז"ל, הוציא הקדוש ברוך הוא חמה מן הרתיקה כדי שלא להטריחו ברוחים. מה מבין? כשהוא אומר, תשמע, הוא חולה. אז אני אוציא חמה מן הרתיקה, חום אימים, אי אפשר לצאת החוצה, ואז לא יבואו ברוחים. אבל אברהם, מה עושה? יש לו את כל התירוצים שהוא פטור. אתה בן 99. ואתה אחרי ברית מילה, ואתה חולה ביום השלישי, היום הכי קשה. והשם בא לבקר אותך. העוסק במצווה פטור מן הצווה, הוא קיבל פני שכינה. ובכל זאת, איפה העול שלו בחוץ, ואיפה העיניים שלו? לא על השכינה. רגע, הוא מסתכל בחוץ, תראות, יש אורחים ואין אורחים. מדרש אומר, שלח את ישמעאל, לך תחפש. איפה יש אורחים? תביא אותם. אז כן, ישמעאל יהיה מטוגן. יוצא בחוץ, כולו נשרף. אברהם לא נח ולא... עד שהקדוש ברוך הוא צריך לעשות פטנט לשלוח מלאכים שהם לא מפריע להם החום בדמות ערבים שאברהם אבינו עוזב את השכינה ורץ אליהם וירא וירא זה כתב בפתח האוהל. מכאן למדו חז"ל שגדולה הכנסת אורחים יותר מקבלה פני שכינה. השם אצלך, מה אתה עוזב אותו? של העולם יש אורחים. ראיתם כמה תירוצים היה לו? היה לו את כל התירוצים שבעולם להיות פטור. אבל למה זה דומה? תארו לעצמכם רבותיי, שהנה הגיע לעיר, לעיר הגיע, הגיע לעיר ביל גייטס, הגיע ואמר, אני נמצא עכשיו ברחוב שטמפר בפתח תקווה, כל מי שיגיע לשם במשך היום הזה מקבל 100,000 דולר. יש מישהו לא הולך? את המתים יביאו גם. גם את המתים יביאו, יגידו, גם הוא רוצה. כולם יגיעו. תגידו לי, אחד יגיד, אני לא הולך, למה אתה הולך? אני פטור, אני פטור, כואב לי הראש. פטור. תראה אנשים בלי רגליים, בלי ידיים, בלי שיניים, בלי אוזניים, כולם שמה. למה? אתה כסף. מה הכסף? אתה פטור. מי פטור? מה פטור? אני רוצה כסף. אם אדם היה מבין ששכר של מצווה, מה הוא? שכר מצווה בעי עלמא לקה. מה זה אומר? אין מספיק. בכל הגלובוס כולו, כל מנעמי תבל, קח את כל הגלובוס, את כל הטירות ואת כל השטחים ואת כל הכסף ואת כל הזהב
ואת כל מנעמי העולם לשלם לאדם על מצווה אחת ולו הקטנה ביותר, זה לא מספיק. זה לא מספיק. לכן אין הקדוש ברוך הוא משלם לאדם שכר על מצווה בעולם הזה, כי אי אפשר. שכר מצווה בעין מלאק. אין מספיק. אתם מבינים מה זה שכר של אמן אחד? פעם אחת אני תאמן. פעם אחת אמרת אמן יהיה שמי רבה. פעם אחת אמרת קדוש, קדוש, קדוש. פעם אחת אמרת ויעבור השם על פניו ויקרא השם, השם. פעם אחת נתת פירוטה לעני. פעם אחת עשית הלוואה לחבר שלך. יודעים, יש לנו בעיה בראש. יודעים איזה בעיה יש לנו בראש? אחד הבעיות שנמצאות בראש של המון המון אנשים. המון. מהי הבעיה? יש לנו הרגשה שמצווה זה רק משהו רוחני. אבל כשאני עוסק בגשמיות, זה לא מצווה. בסדר, מצווה, אבל אתה יודע, זה לא אותו דבר. בואו ניקח דוגמה. אני לוקח עכשיו ארבע מינים. ברוך התשם יחוד, גושה ורכוש, חינתם, חילו, חימו, חימו, תחילו. הוא קורא את הנשם יחוד של הבן יש חי, שם כל הנפשות, הרוחות והנשמות. את מי הוא לא הביא? את הרוחות, הנשמות, גן עדן, כל העולם הביא לפה. לשם יחוד כזה עורך. שלוש דפים הוא קורא, וכולו ברוך אתה השם אשר קדשנו במצוותיו, מצווה לתילת לולה, לבסול, אשר חיינו וקיימנו. פש, איזה עושר. מניח תפילין, וואו. אוכל מצה בליל הסדר, שומע שופר, וואו. איזה שמחה, איזה עושר. אבותיי, כשזה מגיע למצוות שהם לכאורה, זה לא מצווה בין אדם למקום, זה בין אדם לחברו. אם כסף תלווה את עמי, את עני עמך, מצוות עשה מדורייתא, לתת הלוואה לחבר. לתת צדקה לעני, מצוות עשה מדורייתא. עזוב, תעזוב, אם מישהו נתקע עם האוטו, ואתה עוצר, ואתה מחלץ אותו, מצוות עשה מדורייתא. מישהו תקוע שם, צריך לעזור לו במסלים, עם החבילות, מצוות עשה מדורייתא. לכן על זה הדרך רבותיי, מצוות שנראות כאילו, סדר, עזרתי לו, הרגשה טובה, באמת, הרגשה נפלאה. הלו, מה אתה אומר? הלו, שנייה, שנייה, שנייה. אני רוצה להבין, האם אפשר להשוות, האומנם אפשר להשוות בין מצוות שבין אדם למקום אדם לחברו או לא? האם זו גדולה מזו או לא? מה אנחנו חושבים בראש? ודאי שאתרוג יותר גדול. השבת הזאת כשישבתי על שולחן שבת, אמרתי לילדים שלי חידוש שעלה לי באותו רגע בסייעתא דשמיא, וזה כל כך אמיתי וכל כך שמחתי. תשמעו נפלא מה יצא לי. כנראה שבזכות הקורונה השם יקרין עליי קירון פנים. ותשמעו מה שהיה. אמרתי להם ככה, כתוב פרשת ואלה המשפטים אשר דשים לפניהם. איך התחילה התורה, איך התחילה התורה ישר אחרי מעמד הר סיני, באיזה דינים? ואלה המשפטים אשר דשים לפניהם. כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד, ומשיבת איזה חושך עינה, מי בגפו יבוא, בגפו יוצא עם בעל אישה ויצא אשתו אמו. אם אדונה ותן לו אישה וידה לו בני ובנות, האישה וידה תהיה לאדונה ותן בגפו. אמרו יאמר העבד וכו', וואי, דינים של עבד עברי, ושפחה ועמה עברייה, ודינים של עבד כנעני, ודיני הבור, השור, המבעה והעבער, וכל ארבעה רבות נזיקין שיש לך במסכת בבא קמא. וכל הדינים שבין אדם לחברו מפורטים ביתר שאת וביתר עוז. לכאורה האדם יבוא ויאמר, בונו של העולם, אחרי שהיינו במעמד הר סיני, ראינו קולות, ברקים, הער עשן, קול שופר חזק מאוד, שמענו את אנוכי השם אלוהיך, ואלוהיך עליהם אחרים את פניים פיים גבורה, בורא עולם שמענו אותו בעצמו, נפשי יצאה בדברו. איזה מעמד, אי אפשר לתפוס בשכל. מה אדם מצפה אחרי מעמד כזה? מה יצבו אותו? תבול במקווה, גלגולי שלג, תענית שובבים, תענית עצבנים, כל מיני שובבים, קנים זה. זה טוב. מה אתה מדבר איתי אחר? אלה המשפטים, תקנה עבד עברי. אחד היה לו בסטה של עגבניות, מישהו הפיל אותם, צריך שלם, לא צריך שלם. מה הדין? אישו משום שום חיצה, אישו משום... זה בא בקדו, זה בא בחביתו, זה בא בקורתו. המניח את הקדו פשוט הרבים באחר ושברה. תגיד, מה אתה עכשיו? שמר הקד, את מי זה מעניין? קד קטן? שמונה ימים שאמנו נתן? תעזוב אותי בשקט. אני רוצה תורה. באה תורה ללמד אותך חמוד שלי. דינים שבין אדם לחברו זה תורה לא פחות מבין אדם למקום ואם לא הרבה יותר.
ואני אסביר. פרשת משפטים באה אחרי פרשת יתרו. מישהו זוכר את הפסוק האחרון פרשת יתרו? ולא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערוותך עליו. כך הסתיימה פרשת יתרו. מיד אחרי זה ואלה משפטים. למה נסמכה פרשת יתרו, פרשת משפטים, לעניין של מזבח ולא תעלה במעלות על מזבחי? חז"ל מסכת סנהדרין הביאו לזה כמה פירושים. פירוש אחד, שתדע לך, ולא תעלה במעלות על מזבחי, אל תמהר בה. מסמכה פרשת משפטים לפרשת מזבח, להגיד לך שכמו במזבח אל תעלה במעלות, אל תעשה מדרגות רק כבש, יש הרחבת פסיעות, דיינו עולה מהר, גם במשפט אל תמהר, דיר בלק, הלא שופט, הביאו מתונים בדין, הביאו מתונים בדין, אתה הולך לשפוט פה בני אדם, תהיה מתון, כל הגס ליבו בהוראה, אומר התנא באבות, שוטה רשע וגס רוח, מה אתה אומר? יש פה שתי בני אדם. יש פה ממון של בן אדם. אם חייבת את הזכאי, זיכית את החייב, אוי ואבוי לך. הגמרא אומרת שדיינים צריכים לראות כאילו חרב מונחת להם בין ירחותיהם. חרב מונחת, רוצה לקרוע אותם לשניים. אתה דיין? נרבה לך. אלוהים ניצב בעדת אל. מי נמצא בעדת אל? מי זה עדת אל? זה דיינים. מי נמצא פה? אלוהים ניצב בעדת אל. הקדוש ברוך הוא נמצא פה. אוי ואבוי לך אם תתת דין. שים לב מה שאתה אומר. אתה דיין אמנם, יש לך סמכות, אבל תשתמש בה לא נכון. זה אחד. שניים, אומר חז"ל, למה נשבחה פרשת דיינים, פרשת משפטים, לפרשת מזבח? לומר לך, זה בא להגיד לך שתושיב דיינים אצל המזבח. איפה נשים את הדיינים? הדיינים צריכים להיות אצל המזבח. מה זה אומר דיינים אצל המזבח? יש בית מקדש? בואו נשאל שאלה. למה נבנה הבית? הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו. בשביל מה בנו את בית המקדש? להקריב בו עונות ושלמים, מוספים, תמידים, כסדרם ומוספים כהלכתם. לכפר על העוונות. מעולם לא לן אדם ועוונו בידו בירושלים. היה הלך לישון בלילה, כל העוונות של היום, תמיד של בין הארבעים מכפר לו על כל העוונות. היה הולך בקם בבוקר, עוונות שכל היו שעשה בלילה, עוונות תמיד של בשחר מכפר על כל העוונות. איזה בית. איזה קדושה, והתפללו אליך דרך הבית הזה, אומר שלמה המלך בתפילה שלו שם שבנה את בית המקדש. איזה דבר, פילי פלאות. אז מה מטרת בית המקדש? תפילות, קורבנות, חיבור עם הבורא. וואה, מה יותר גדול מזה? רבותיי, תגידו לי אתם, מה קשור עכשיו לשים דיינים בבית המקדש? בית מקדש זה מקום לדיינים? לא! מה התורה אומרת? ולא תעלה מעלות עצמך שלא תגלה חברתך עליו ואלה המשפטים. שים דיינים אצל המזבח. איפה היה לשכת הגזית בבית המקדש, נכון? לשכת הגזית. שם היו דיינים, דנים את עם ישראל. שם הייתה סנהדרין. שם הם שופטים את האדם. דיני ממונות, כל הדינים דנים. יבוא אדם וישאל, תגיד לי, מה הקשר? מה זה עושה פה? פה זה מקום של קדושה, טהרה, וואו, חיבור. חיבור, רבותיי, ירושלים, זה חיבור בין השמיים לבין הארץ, בין העולם הזה לעולם הבא. מה קשור פה עכשיו דיינים? דיינים דיני ממונות, זה לקח לי, זה הרביץ לי, כאילו איזה גננת. מה זה קשור פה? שימו אותם שם בלוד, שימו אותם ברמלה. פה מה הם עושים? אתה יודע מה אתה רוצה להגיד לך? זה מקדש? גם זה מקדש. כמו שאתה רואה את העולות בתור וואו, תראה את הדינים שבן אדם לבי חברו, וואו, תיזהר. דין פרוטה כדין מאה. לקחת פרוטה מחברך, כסבור אתה שפרוטה אני נוטל ממך, את נפשך אני נוטל. שנאמר, גמרא מפורשת, שנאמר, איך כתוב שם הפסוק, אומרת הגמרא, איך בא אחלה פסוק, רגע, רגע שם את הפסוק שאומר, תכף אני אזכר, אני אחזור אליו עוד רגע, אבל בעזרת השם יתברך, זהו, זה רוצה, תדעו. דינים שבן אדם לחברו הם לא פחות בן אדם למקום. יכולת להגיד לשם ייחוד קודשה וחוש שכינתה על זה שעשית לחבר שלך כוס תה. יכול להגיד לשם ייחוד קודשה וחוש שכינתה על זה שתדחוף לחברך, היום זה כבר לא מצוי, כן? לדחוף את האוטו של בן אדם שנתקע, היום כבר זה אוטומט, אין מה לדחוף, כן? אבל תראו לעצמכם פעם, אתה רואה, יש גשם בחוץ. מה אני אצא מהאוטו, תדחוף לו את האוטו בגשם? עכשיו תחשוב עליו, מסכן, הוא באוטו, גשם, אף אחד לא מסתכל עליו.
עכשיו אתה יוצא כולך מים ואתה דוחף, נו, והוא מפס, ואתה יושב בחוץ, והוא יושב לו בתוך האוטו, ואתה אומר, מה שמך, אתה בפנים, אני צריך לדחוף. פתאום, עד שהוא מניע, יאללה, לך כבר. עשית מצוות עשה מדאורייתא. האם חשבנו להגיד את זה פעם לשם יכול? סתם השאלה. דינרנו כאילו, בואי, יש לי כוח בשבילו, מה נפרח שלו, כל מיני. אתה עדיין לא בתוך התורה, תדעו לכם. אתה עדיין לא בתוך התורה. אתה עדיין לא נמצא בתוך התורה. הנה, אני הזכרתי בפסוק. כן רוחות כל בצע הבצע, את נפש בעליו ייקח. אומרים חז"ל, כן רוחות כל בצע הבצע, כך הרוחות של כל בצע הבצע. בצע הבצע זה גזלן, גזלן נקרא בצע. את נפש בעליו ייקח. אומר כשבחו, אתה חושב שאני אקח לך כסף, אני אקח לך את הנפש שלך אני לוקח. אז לכן כל אחד צריך לדעת שבאמת העניינים של בן אדם חברו הם ממש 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 לא פחות מבן אדם למקום, ממש לא. רק האדם מייחס חשיבות יותר באדם למקום כי תשמע, זה בורא עולם, אני חייב לו, אבל אתה מי אתה בכלל? הבנתם איך זה עובד? אבל אני ציוויתי אותך, אומר הקדוש ברוך הוא, לעזור לחבר שלך. אני ציוויתי אותך לאהוב אותו ואהבת לרעך כמוך, אני השם, אני אומר לך. זה לא איזה כתוב בעיתון. זה גם אני. אני שציוויתי על האתרוג, אני ציוויתי על הלולב, אני ציוויתי על התפילין. ציוויתי גם על החבר, האח והרע. איי, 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 כמה זה חזק, כמה זה יורד חדרי בטן, וכמה לצערנו זה נטול קצת מהמציאות של החיים של בני האדם. מסוגלים לשקר במסחר, קצת לעגל פינות. כן, רבותיי, גם בגיהנום מעגלים פינות. או מעגל פינות. דין פרוטה כדין מאה. גזלת פרוטה כאילו גזלת מיליון. אל תעשה הבדל, תדע לך. אין שום הבדל אם גנבת מחבר שלך שקל או 10,000 שקל. במידה, במשקל ובמשורה. מדויק. חבר שלך נתן לך, נתת לחבר לקנות לך משהו, נתת לקנות לך משהו, והדבר הזה עלה 18 שקל לצורך העניין, או 180. ואתה נותן לו 200, תיזהר לו להכשיל אותו בריבית. זה היה כמו הלוואה, כי כשהוא קנה לך, הוא קנה לך זה כמו הלוואה. אתה אמרת לו, תקנה לי. אז הוא קנה לך מהכסף שלו, אז הוא הלווה לך כסף בשביל לקנות, נכון? חזרת לו 200 במקום 180, עברת על איסור של ריבית. דה רבנן אמנם, אבל ריבית. תחזיר את ה-20. גם אם זה אח שלך או אבא שלך. תחזיר את ה-20. אתה רוצה לתת לו מתנה, תן לו אחר כך. עכשיו, דיר בלק. אתה נכנס עכשיו באיסור ריבית. נורא והיום. בריבית, אתם יודעים מה כתוב בחז"ל? רב מסכת סנהדרין, פרק חלק. וכספו נתן בנשך וחי לא יחיה. מה זה אומר? מי שנתן כספו בנשך ובריבית לא קם בתחיית המתים. שמעתם? זה נורא ואיום, זה לא בדיחה. וכל מי שמלווה בריבית, כל נכסיו מתמוטטים. יעני, אם יש לך הרבה כסף, כל הכסף ילך לעזאזל. אז למה אתה עושה שטויות? או אחד, בשיא הפשטות, זה ריבית דאורייתא, זה ריבית קצוצה. אח שלי, אתה רוצה 500? קח 500, תחזיק 700. עברת על ריבית קצוצה דאורייתא. זה ימוטט לך את כל הכסף, וזה גם תעלות מתעורר בתוכנית מחירת המתים. אתם יודעים, פעם מישהו בא לרב, היה איזה אחד בעיר שלה, בעיר, באיזה עיר אחד, היה קמצן, מת. דו נותן בחיים שלו שקל לצדקה. שקל לצדקה לא ראו ממנו. והיה מלווה בריבית, רשע מרושע, לכל העולם מלווה בריבית. יום אחד מת, הלך לעזאזל, באו הבנים שלו מתחתיו. ירשו את כל הכסף של אבא שלהם, רוצים לקבור את אבא שלהם. באו לחברך קדישה, רוצים לקבור את האבא. קחו, 5,000 שקל, זה קבר. מה? לא 5,000. שאלנו את ראובן שמעון, אמרו כן, ראובן שמעון, אתם צודקים. אבא שלכם זה 50,000. מה זה שטויות האלה? מה זה אבא שלכם 50,000? מה אבא שלנו יש לו משהו אחר? 50,000. טוב, קחו 10. נגיד, אתה חושב שזה שוק פה? 50,000. קחו 15, קחו 20, שום דבר. גם אם תיתנו 49,990, לא תקבלו. אנחנו נראה לך מה זה, חכה. נלך למשה, לגוי, אנחנו נראה לכם אתם הרבנים, מה זה? אתם הרבנים, אתם הדתיים, אתם רואים כסף, לא זוכרים איפה אתם גרים, נראה לכם. אז הלכו אצל המשה, הוא שמע זה, אה? קרה להם, וואלה, מה זה השטויות האלה? אני אסור אתכם. רגע, כבוד אדוני, אדוני המושל, מחילה, תן לנו גם לדבר. בבקשה. כן, כבוד הרב, מה יש לך להגיד? מה יש לך להגיד? 5,000, 50,000, מה זה, פי 10, על מה? מה יש לו... מה הוא... נתן תורכים רמי זהב? מה יש שם?
אמר אדוני משה, מחילה, אני אסביר לך. יהודי שקוברים אותו, לא מוכרים לו את החלקה. זה לא מחירה, זה שכירות. שכירות. מה עובר דירה? או לא, זה שכירות. אני אסביר לך. אנחנו בעם ישראל מאמינים, בני מאמינים, יודעים שעוד מעט תחיית המתים. עכשיו קוברים אותו, זה רק שכירות. עוד שבוע, שבועיים, יום, יומיים. קו תחיית המתים, זהו. אז זה שכירות. זה אבא שלהם, זה לא שכירות, זה קנה את הקבר. מי זה קנה את הקבר? אמר להם, אמרו לו, זה לא יקום בתחיית המתים, זה יישאר קבור לעולם. אמר להם, למה? אמר, היה מלווה בריבית, וכתוב בחז"ל, מי שמלווה בריבית לא קם, אז זה המחירה, המחירה זה מחיר אחר. שלמו להם 50,000. אתם שמעתם איך זה עובד? אתה רוצה לקנות קבר? או שאתה רוצה לזכור קבר? זה השאלה, מה אתה רוצה? כל אחד צריך לדעת, דינים שבן אדם חברו זה לא בדיחה. לא בדיחה בכלל. לא משחקים אפילו בצחוק בדברים הללו. גם אם זה היה שקל 80, הוא הביא לך 2 שקל, תחזיר לו 20 אגורות. לא, בחייך אתה, אני מוכל. ריבית זה לא קשור למחילה. היום אין מחול, מחול. אין מחול. מחול, תעשה מחילות ביום כיפור. עכשיו תקח את 20 אגורות שלך. אחר כך אתה רוצה לשים את זה בצדקה, תרקוד עם זה, זה לא מעניין אותי. את הכסף שלך תיקח. תדעו לכם רבותיי, צריך ללמוד לזה בדברים הללו. זה פשוט נורא והיום. אני נותן דוגמה אחת מני רבות. ותן לחכם ויחכם עוד. כל אחד צריך לדעת. שהדברים הללו הם לא איזה חומרות או איזה חסידויות שרק צדיקים עושים אותן. זה דין, זה דינים שהם בשולחן ערוך. יהודי צריך לחיות על פיהם. לכן, אדם צריך לרצות את המצוות. לאהוב את המצוות. ומצוותיו חפץ מאוד. לדעת שכל מצווה זה שכר אין סופי. והשכר הגדול ביותר זה שזכיתי לקיים את רצון אבי שבשמיים. אין לך שכר גדול מזה. עצם העובדה שאני עשיתי את הרצון שלך, ריבונו של עולם, ואני זכיתי להיות משרת שלך, אין יותר גדול מזה. אבא, ונשאל שאלה הכי פשוטה בעולם. אם היה עכשיו נכנס לפה, תיאורטית, כן? תיאורטית, היה נכנס לפה עכשיו, רבי יעקב אבו חציר עליו שלום. בסדר? היה יושב פה. והיה אומר, רבותיי, האם יש מישהו פה מוכן לעשות לי כוס תה? הייתם מוכנים? היו הולכים מכות פה. זוז, אני עושה, אני עושה לו תה. זוז, תיגע, אני עושה לו תה. אני עושה לו תה. אם היו עושים מחירה פומבית, מי יעשה לו תה? תאמינו לי, אנשים היו קונים את זה ב-$100,000 לעשות כוס תה לרבי יעקב. למה? תראו לעצמכם אחד ברבי יעקב, אתה רוצה תה? תביא 2 שקל. מה היית אומר למעבול הזה? אתה מסתור, אתה משוגע. איזה שם כסף שעשו לו כוס תה, לשרת את רבי יעקב אבו חצירא, אתה משוגע? איזה זכות יש לך? רבותיי, אתה לא משרת את רבי יעקב אבו חצירא, וגם לא את אברהם אבינו. את הבורא, הוא אמר, ואתה עושה. אתה מבין בשכל שלך שאתה לא צריך לקבל שכר בכלל. ששכר המצווה, מצווה. עצם העובדה שהשכר של המצווה שלי זה המצווה עצמה. אני משרת אותך, יאה, אני... אחד אומר לך, אתה יודע מה? אנשים היום שוגעים, לא נורמליים, שם ירחם. אתה רואה את הכדור הזה? לא, מה זה? כדור הארץ? זה כדור סל? זה לא כדור פשוט. מה זה? כדור שמות קודש? מה יש לו? יש על זה חתימה של עוד סיפרי. ואז מה? מה זה קופץ יותר טוב? מה, בול. חתימה, מי זה חתימה של איזה קושי ארוך כמו שרוך, טיפש כמו נעל, מסריח כמו גרב? מה יש בו? קדחת. אנשים עושים נקדישך ונעריצך, מה אתה מבלבל את המוח? רבותיי, חתימה של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא עליך. אתה מניח תפילין? שמה דמרח עלך, שמו של הקדוש ברוך הוא עליך, וראו כל המארץ כי שם אדוני נקרא עליך, וראו ממך. זה לא איזה חתימה של איזה מדרוב, זב ומצורע. הקדוש ברוך חתם עליך. אתה עושה ברית לבן שלך, וצאצאיו חתם בעוד ברית קודש. חתמת לבן שלך חתימה של הבורא. אתה מבין על מה אני מדבר? אתה מבלבל את המוח עם איזה גוי שחתם לך על הכדור שלך, יא אהבל. אתם מבינים על מה אני מדבר? רבותיי, זה מרתיח את הדם. מי שבאמת מבין על מה אני מדבר, את הדם שלו זה מרתיח. על מה אנחנו מסתכלים? אנשים מועדים מה? אנשים שערות ברגליים שרצים ובועטים בכדור? על מה אתה מעריץ? נקדישך ונעריצך. אתה מדבר מהבורא יתברך שמלאכי רום עומדים. ומשבחים ופערים ומקדישים ומעריצים את קדוש ישראל. אומרים קדושה, אומרים, ומה נהיה מרוב פחד של העבודה שלהם את הקדוש ברוך הוא, מה נהיה? נעשה נער דינור, נער של אש, מהזיעה שלהם, מהפחד שהם עומדים לפני הקדוש ברוך הוא לשחרר לנו. ובני האדם עושים טובה. את
תעשה טובה, תשלים בניין, תעשה טובה, תעשה טובה. אך, טובה למי הוא עושה? גומל נפשו איש חסד. אם עשית טובה, גמלת לעצמך טובה. עושה טובה לאף אחד. כל מילה שלמדת תורה, אם למדת תורה הרבה לתחתיב טובה לעצמך, כי לכך נוצרת, איי, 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 כל מילה, כל תורה, כל מצווה, כל חסד, הכל, רבותיי, זה בא חשבון בסוף. זה איך אתה מפחד מהמצוות, אנשים סולדים, מי מלא, יו, שלא יקראו לי, שלא יגידו לי, לא נעים לי, אני חייב, תעשה את המצוות בשמחה. תעשה את המצוות בשמחה, תחת אשר לא עבדת, תשב לך בשמחה וטוב לבב. צריך להיות שמח במעשה המצוות. רבנו הארי העיד, רבנו הארי, השגות שהוא השיג, זה אי אפשר לתפוס בשכם, אבל זה לא אנושי בכלל. התלמיד שלו, רבנו, רבי חיים ויטל עליו השלום, אמר, הוא כותב בהקדמה שלו לבלי עץ חיים, אם תקראו את הקדמה, אתם מתעלפים. הוא כותב, מה היה רבנו הארי? הוא אומר, חי ראשי, אני נשבע לכם, שאם לא הייתי רואה את זה, לא הייתי מאמין, לא הייתי רואה בעיניי, לא הייתי מאמין שיש דבר כזה. דברים שלא נשמעו ממות התנאים והאמוראים. לא היה דבר נעלם מעיניו. היה יודע מה בסוף העולם ועד סופו. היה יודע את כל מה שעבר כל האדם בכל הגלגולים. כל אדם אומר לך מה הגלגול שלך, מה הגלגול, עד האדם הראשון, מי אתה? דברים עזויים. ואומר רבנו, הרי כל זה לא השגתי אלא על ידי שהייתי שמח במעשה המצוות. אתם מבינים מה שזה? שמחה במעשה המצוות. אדם צריך לשמוח. לדעת, אני זכיתי להיות משרת של הקדוש ברוך הוא, אתה ישראל אשר בך אתפאר, ויאמר לי עבדי אתה, ישראל אשר בך אתפאר, השם מתפאר בנו, אנחנו מתפארים בו, וזה הגמרא, מסכת ברכות, מה הגמרא אומרת? בניי, אתם עשיתם אותי חטיבה אחת בעולם, ואני עשיתי אתכם חטיבה אחת בעולם. אין חטיבה אחת בעולם, שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, מה הוא גם אומר עלינו? הוא מי חנך כי ישראל גם אחד בארץ. אתם עשיתם אותי יחיד, גם אתם יחידים, אין אף אחד. 60 מלאכות ו-80 פילגשים, ועלמת מספר אחת יונתיתם אותי, רק אחד, עם ישראל אחד, אין כלום. גם חלק ישראל גוי אחד בארץ. תפילין שלנו מה כתוב בהם, שמה ישראל השם לא משהו אחד, בתפילין של הקדוש ברוך הוא מה כתוב? הוא מחד חלק ישראל גוי אחד בארץ. זה היה רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, עליו השלום, היה אומר, ריבונו של עולם, הוא היה מסנגורן של ישראל, עליו השלום, היה אומר, ריבונו של עולם, אני לא מבין, אני לא מבין, באמת, אני לא מבין. מה אתה מבין? יהודי! שחלילה בר מינן נפל לו התפילין על הרצפה, הוא מרים אותה, הוא מנשק אותה ובוכה. ומה כתוב בתפילין? שמה ישראל השם השם אחד? מה כתוב בתפילין שלך? מי כמך ישראל כל אחד בארץ? התפילין שלך על הרצפה, עם ישראל דורכים עליהם. איך אתה לא מרים ומנשק אותה? שמעת? זה היה רבי לוי עליו השם. אז כל אחד צריך לדעת, אם אני אהיה חזק, בהבנה שלי, מה זה מצוות? שרי איש, זה האדם הכי מושר בעולם. כי כל מצווה הוא מוצא אותה כמוצא שלל רע. יש אנשים, תראו אותם, הם אספנים. אחד אוסף בולים. חסר לו בולים במוח. הוא אוסף פרפרים. זה אוסף גואנו. הוא אוסף נחשים. ולא הלך כפעם בפעם לקראת נחשים. כל אחד אוסף משהו אחר. כל אחד מה חסר לו בגולגולת שלו, איזה שריטה הוא אוסף. שכל אחד יש לו אוסף, ושאחד אוסף מציטים. שאנשים יש להם אוספים, אתם לא מאמינים. ואם הוא מוצא איזה, וואי, זה משלים לי את האוסף. אתה משלים לך את האוסף. תעשה עם זה. קח את זה לסגולה, יקזור אותך עם המצית. אל תדאג, בגיהנום יש מספיק מציטים להדליק אותך. מה אתה בבל את המוע? זה מה שיעשה לך את זה. אבל הוא לאות. אתה לא תבין את זה. רבותיי, אנחנו צוחקים, אנחנו לא נבין את זה. כי הוא באמת שם את מוחו על המציטים. וואו, יש לי אוסף, הוא יום ולילה המוח שלו במצית. רבותיי, אני מדבר איתך על שטויות. תראו לעצמכם רבותיי, אדם שיש לו אוסף של מצוות. זה מה מעניין אותו. יראת השם היא אוצר, יש לו אוצר בשמיים מלא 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 מצוות. כל מצוות, יא, השתבח שמולד, הנה, עוד שנייה. הוא רץ למצווה, הוא שמח במעשה המצווה. הוא מאושר כמוצא שלל רב. דוד המלך אומר, סס אנוכי על אמרתך, כמוצא שלל רב. סס אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. יש גאון מווילנה על זה, תשמעו מה אומר הגר"א, תשמעו מילים מבהילות. אומר הגר"א, מה זה סס? יש ססון ויש שמחה. אומר הגר"א, מה ההבדל בין ססון לשמחה? ססון זה שמחה, זה ססון, זה ססון, זה פחות משמחה. שמחה זה מושלם, ססון
זה אדם שמח, אבל גם קצת יש לו עצב. אומר, מה הפשט? אני אסביר לך, תראו איזה יופי. אומר, תראה למה דוד המלך המשיל את זה. איזה גאון מבין לה, פילי פלאות. אומר, ססה נוחם איתך כמו מוצא שלל רב. אדם הלך במלחמה, אומר, גאון מבין, מצא שלל רב. שלל! מלא זהב, יהלומים. אתם מכירים את זה שמרוב שיש, אתה לא יודע מה לקחת? בזמן שלך קצר. עוד מעט הצבא ממשיך. עכשיו הוא מתחיל למלא צקים. תגידי, הוא שמח או לא שמח? הוא אומר, לא שמח, הוא סס. למה הוא סס? הוא מצד אחד שמח, מצד שני אומר, בעסה, לא צריך לקחת את הכל. יש לו שמחה, אבל משהו מפריע לו, כי הוא רוצה את הכל, אבל הוא יודע שהוא לא יצליח לקחת. חסר לו. אומר הגר"א זפשט, סס! אנוכי על מתך דוד המלך אומר, כמוצא שלל רב, כמו שאחד מוצא שלל רב, הוא לא שמח מספיק. למה? הוא אומר, אני לא אספיק לך את הכל. ככה הצדיק בעולם הזה, אומר הגר"א. הוא רוצה לאסוף מצוות, אבל כל הזמן כואב לו. אבל אני רוצה עוד, אבל לא אספיק. אז הוא כל הזמן במרוץ. אבל אין לו שמחה, יש לו עדיין סס. זה מביא לה לרעיון, אה? זה גם אני מבין לה. כל אחד מאיתנו יודע, אני צריך לרצות את המצוות ברמה כזאת של... כמו הזו בולמוס, נכון, הוא רעב כולו, תן לי למלא. זה העבודה שלנו, תדעו לכם רבותיי, אחד העבודות הגדולות שבמקדש זה להרגיש שמחה במעשי המצוות. לא לעשות אותם כמה שנקרא, כמי שכפאו של, יאללה, בוא נצא ידי חובה, יאללה, איך הגמרא קורא לזה? כמסעוי, מה זה מסעוי? אדם יש לו מסע על הכתפיים, עכשיו אחד יש לו על הגב, מקרר. הוא סבל. סבל, ספק ברכות להקל. יש לו סבל. יש לו סבליקו, והוא עם המקרר על הגב שלו. שאל אתכם שאלה, מה הוא מחכה הכי הרבה? תוריד לי את הכלב הזה מהגב, עם מה חייס בו. קח אותו! יש לו המקרר, יורד. השתבח שמך לעד, 300 שקל. מה שמו, 300 שקל? איך תדע כמה יעלה בסוף תקן את הגב הזה? וואה! זה נקרא מסוי. מסוי פירושו של דבר, אתה מחכה לפרוק אותו. יש מצוות שאנשים עושים אותם כמו מסוי. יאללה, בוא נתפלל. יאללה, חפף, נו, תקתק אותה, אחי! הוא בא להתפלל כדי ללכת. הוא לא בא כדי לבוא, הוא בא כדי ללכת. בשביל מה באת? מי ביקש זאת מידכם לרמוס חצריי? באת לרמוס את החצר וללכת? תהנה מהתפילה, תהנה מהמילים, תהנה מהקרבת אלוקים. תבין שיש לך זכות, תחזרו על המילה הזאת 100 פעם, זכות, שמרשים לך לדבר עם הבורא, כי למלאכי השרת זה ממש לא מובן מאליו. יש מלאך שיכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא פעם ביום, ויש פעם בשבוע, יש פעם בשנה, יש פעם בשבע שנים, יש פעם בחמישים שנה, יש פעם אחת בעולם. אסור לו לדבר עם הבורא. שמעתם מה אמרתי לכם? מה מסכת חולין? פרק גיד אנשי, יש מלאכים שיש להם רשות לדבר עם הבורא יתברך לשיר שירה פעם אחת בעולם. פעם אחת בכל המציאות שלהם. והם נקראים שרפים. והשרף הזה, תדעו לכם שברגע שהוא אומר שירה, הוא מיד נשרף. הוא נעלם מהמציאות שלו. ובכל זאת הוא מחכה וממתין לרגע שהוא יגיד שירה, אפילו שהוא יודע שהוא יתבטל מהמציאות, העיקר כשיזכה להנאה הזאת להגיד שירה. ואתה יהודי יכול להגיד כל רגע ורגע, בלי שום מחסום ובלי שום מעצור, ואף פעם אין... את התקליט המעצבן הזה, המנוי אינו זמין כעת. כל הזמן זמין, עם קראו לשפכו לבניו, לפניו לבבכם בכל עת. כל הזמן הוא זמין. כל הזמן הוא מקשיב. למי? לנו, יצירי חומר הנמוכים, כאן למטה. לא למלאכים, לנו. אז אדם יכול להבין מה הוא יכול להשיג. אתה עושה טובה שאתה מתפלל ושאתה מדבר עם מי שאמר והיה עולה. מוזרים אנחנו. זה לא שאנחנו באמת טיפשים, זה פשוט אנחנו לא מתבוננים. רבותיי, אתם יודעים מה אנחנו עושים פה עכשיו? משהו שברחוב לא עושים אף פעם. לשבת ולהתבונן, לשבת ולעשות חשבון נפש, זה דבר שלא נעשה ברחוב. ליברמן עושה כל יום חשבון נפש. כל יום. למה הוא לא יותר רע? זה החשבון נפש שלהם, איך להיות יותר רעים. הם אף פעם לא עצרו לחשוב, הטיפש הזה, שגדל במשפחה שהיו קרובים לרבנים, והוא נולד בזכות רב שבירך את אימא שלו, והוא היה מקושר לצדיק במשך שנים, ואיך הפך את עורו ונלחם בתורה, זה לא נתפס בשכל אנוש, תדעו לכם, זה פשיעה של בן אדם, זה מטורף. עיוות, הוא עיוות את כל הדרכים שלו.
זה אדם שפעם היה מאוד חבר של, של הרב אריה דרעי, היה חבר של דתיים, היה מסודר בראש שלו. אבל הטיפשות הזאת העבירה אותו על דתו ועל דעת כונו. מה אתם חושבים? אנשים אין להם טיפת שכל. זה כמו אמן. הוא ראה את כיסו מעל כל השרים. הלו! יש גובה, זה כיף להיות למעלה. אבל תדע לך, כמה שיותר גבוה, שאתה טיפול, הפצצה הרבה יותר... אתה טיפול מלמעלה ועד למטה. הרי יש מישהו שם למעלה שמסתכל עליך, שבודק אותך. אז מה אתה חושב שאתה בעל הבית כאן? הוא נתן לך שררה, הוא נתן לך כוח לראות איך תתמודד איתו. עשית טעות, אתה תקבל בראש אותך. אני אתן אותו רק בתור דוגמה, אני לא מתעסק איתו כי הוא לא מעניין אותי בכלל. אבל מה שאני רוצה לומר לכם זה, רבותיי, תראו, בן אדם כמה יכול להיות מסכן ואומלל, ועכשיו אני ואני ואני ואני, הוא לא זוכר את מי שאמר והיה העולם. ורם לבביך ושכחת את השם אלוהיך. ראיתי, מי ראיתי את זה? כתב את זה בשבת, ראיתי את זה. מי כתב את זה? לא זוכר, אחד מהאדמו"רים הוא כותב, שאברהם אבינו אומר לאבימלך, שאברהם אבינו אומר ויאמר אבימלך לאברהם, תן לי הנפש והרכוש והרכוש כך לך. אומר לו אברהם, הרימותי ידי אל השם אל עליון, קונה שמיים וארץ. הוא אומר, מה זה העניין שהוא ירים את ידו? אמר לו אברהם אבינו, אני רוצה לומר לך, למה ירים את ידו? שכל מה שאני עושה עם היד שלי, זה לא היד שלי, זה של אל עליון. אין כוחי ועוצם ידי, אין לי יד בכלל. היד שלי זה היד שלו. אני לא עושה כלום. אתה חושב שאתה תגיד שאני השארתי את אברהם? לך. מחוץ והצרוך נען, אני לא לוקח ממך. חלק הנערי, תן להם, יש כנר, יש קול וממראה, תן להם. אני לא בתמונה. ולא תאמר אנוכי השארתי את אברהם. אני לא רוצה שישמע דבר כזה. אני, מה שהשם הבטיח לי, זה יגיע מידו הפתוחה מלאה רחבה, אני לא רוצה אותך. הבנתם מה שהולך כאן? זאת אומרת, אני צריך להגיע למצב, רבותיי, שאני כל כולי אחוז במי שאמר בעיה עולם. אין לי כלום. חוץ ממנו יתברך, אין לי שום דבר בחיים האלה. חוץ ממצוות, אין לי שום דבר פה. אני באתי לפה בתור אורח. באתי לפה לסיבוב וחזרה. לכן, כשאדם באמת יהיה אחוז במחשבות נכונות בעולם הזה, הוא באמת יבין את המהות שלו ואת השליחות האמיתית שלו, ולא יחשוב שהוא סתם בא לפה לאכול ולשתות, כמו שרובנו ככה מרגישים לפחות, לעשות קריירות, לעשות זה, לקנות פה ולעשות שם, ועסקים פה ועסקים שם, ונכסינו מצליחים ומוצלחים וקרובים, וקרובים ומוצלחים, מוצלחים וקרובים לעיר. הכל טוב. זה מצוין. תראו ברמב״ם, הרמב״ם כותב מפורש, שאדם ישקיע, הוא אומר לך להשקיע. תעשה כסף, למה לא? אבל בצדק, ביושר, במשפט, במידה, במשקל ובמסורה. תדע מי יביא לך את הכסף, תדע איך להשתמש בו נכון. יש לך אפשרות להלוות למישהו שאתה יודע שהוא נאמן, תלווה לו? מצוות עשה מדאורייתא, האם כסף תלווה את עמי? אומרים חז"ל, אם מזבח אבנים תעשה לי, אם כסף תלווה את עמי, שלוש מקומות שכתוב בתורה אם, זה לא אם, זה לא אם, זה חובה. אף על פי שכתוב מלשון אם, זה חיוב. חייב לתת הלוואה אם יש לך ואתה יודע שהבן אדם הוא נאמן. אתה יודע שבן אדם לא נאמן על זה, אל תלווה לו. אתה יודע באמת שהכל בסדר. יש לך מצווה לעשות להלוואה מדאורייתא. והלוואה יותר גדולה מצדקה, ככה גמרא מסכת סוכה. גמילות חסד זה יותר גדול מצדקה. צדקה, העני מתבייש, בהלוואה לא מתבייש. צדקה, רק לעניים. הלוואה, גמילות חסד בין לעניים ובין לעשירים. צדקה, רק לחיים. גמילות חסד בין לחיים ובין למתים. וכן על זה הדרך. זה צריכים לדעת. שאדם באמת מכניס לראש שלו את המציאות האמיתית של, של מי שאמר והיה עולם, שיוויתי השם לנגדי תמיד. נכון, יש עולם. מה מטרת העולם? שיוויתי השם לנגדי תמיד. זה המטרה. מי נותן לי את הכל? הוא. כי מידך, הכל מידך נתנו לך. הכל שלך. הכל שלך, ריבונו של עולם. אני שלך, חלומותיי שלך, הכל שלך. אני כלום. פעם מישהו שאל אותי, אמרתי, רבותיי, צריכים להתקשר לקדוש ברוך הוא. תתקשר אליו, הוא יענה לך. אם תשאל אותי מה המספר שלו, זה המספר. 1-0-0. זה משטרה זה. הוא 1, ומה אני? 0. 0-0, כלום. כשאתה תדע שהוא 1 ואתה 0, ישר יענו לך מהשמיים. כשאתה תחשוב שאתה עומד ואני, לך הביתה. אף אחד לא ישמע לך. אין, הטלפון תפוס, לא עובד. יגידו לך, המספר אליו הגעת איננו מחובר, ידידי. אתה לא במספר הנכון. חייג, נסה שנית, מספר נכון.
זו העבודה שלנו, אחים יקרים בעולם הזה, ככה באמת לייקר את המצוות. לא הספקנו לקרוא הרבה, אבל זו העבודה שלנו באמת לייקר את המצוות. אשרי שרת אדוני ובמצוותיו חפץ מאוד. לדעת. זו העבודה שלנו בעולם הזה. שבת שבת, תפילין תפילין, תלית תלית. זה מצוות שבן אדם למקום, אחר כך בן אדם לחברו גם כן, חסד, הארת פנים, עצה טובה, טפיחה על השכם, עזרה לזולת, חס ושלום בר מינן, ניחום אבלים, אז ניחום אבלים, לדעת לנחם, לדעת לעודד, לדעת לתת לשני הרגשה טובה, לרומם את רוחו. אין צדקה יותר גדולה מזו. תדעו לכם. וזה חז"ל, בזה נסיים. זה מה שחז"ל אומרים. על הפסוק, חכלילי עיניי מיין ולבן שיניי מחלב. כך כתוב שם אצל יעקב בפרשת ויחי על יהודה, חכלילי עיניי ולבן שיניי מחלב. אומרים חז"ל, מה זה לבן שיניי מחלב? גדול למלבין שיניו לחברו יותר ממשקה וחלב. מה זה מלבין שיניו לחברו? לוקח אותו לרופא שיניים, עושה לו שיננית, עושה לו הלבנת שיניים. אה יעקב? לא. מה זה מלבין שיניו? חייך. הוא מבסוט, ראה שאתה מחייך אליו, אז הוא משתאהב אותו, זה עושה לו טוב. גדול המלבין שיניו לחברו, מחייך אליו יותר ממשקה וחלב. אחד נתן חלב, אבל בפרצוף ככה, שתה, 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 יאללה, שתה. ויש אחד, לא, אמר לו, תשמע, נשמע, אין לי חלב, אבל... יש בן אדם שהגיע אליו עני, מה מסכת סוכה, ואמר לעני, שמע, בוא. קח 100 דולר. נתן לו 100 דולר. והיה אחד אחר, אין לו 100 דולר, אפילו אין לו שקל. אומר לו, אח שלי, נשמה, מחילה. אין לי כסף. אבל שהשם יברך אותך. יהי רצון שיהיה לך פרנסה בשפע, שלא תזדקק לבריות, שיהיה לך חיים טובים. אתה יודע, הלוואי והיה לי, הייתי נותן לך, מברך אותו. ואל תדאג, אח שלי, אני מבין שקשה לך, יבואו ימים יותר טובים, מעודד אותו. מי יותר גדול? זה שנתן לו כסף וזה שעודד אותו, אומרת הגמרא, תדע לך שאותו אחד, בגמרא מביאה את זה ראי מפסוקים, ראי מפסוקים, בית ספר ישעיה כתוב, כי תראה ערוב וכסיתו, ומשכה לא תתעלם, אז יבקע כשחר אורך, וארוחתך ביראת תצמח, אמרה למונה שמה, מי שנתן לעני פרוטה, מתברך בשש ברכות, הנותן פרוטה לעני, מתברך בשש ברכות, והמפייסו בדברים, מתברך ב-11, כמעט פי שתיים. זה נתן כסף, לא פייס אותו, כך. וזה, לא היה לו כסף, השם יברך אותך, אל תדאג, אחי, אין לי כסף, אבל שהשם יעזור לך, אני רואה את המצב שלך, אל תדאג, אבל אל תתייאש, נשמה, יהיה לך טוב, השם יעזור, אל תדאג, אל תישבר, אחי. זה מתברך ב-11 ברכות. הרב עובדיה, עליו השלום, המרן הרב עובדיה אמר, זה סימן מהאגדה של פסח. הלחמה עניה עד יאכל והבטן המרד המצרים. הלחמה, עניה, ה. איך כותבים ה, יעקב? ה וא. כמה זה ה' וא' ביחד? ה' חמש, א' זה אחד, כמה ביחד? שש. שש. הלחמה, מי שנתן לחם לעני כמה קיבל? ה, קיבל שש. עניה, חלקו את המילה עניה לשניים, עניה כותבים בארמית, עין נון יוד א'. ען, ענית לו דברים? יוד א' ברכות, שתבח שם עולה, תראו מה שזה. כמה אדם יכול לזכות בדברים שנראים לכאורה, מה עשיתי? כולה אמרתי לו כמה מילים, פשע, אתה עשית יותר גדול מההוא אפילו. לדעת להעריך את המצוות, שרי שרת אדוני וצוותיו חפץ מאוד, זקן הקדוש ברוך הוא עובדו בלבב שלם, ונפש חפצה, אמן, כן יהי רצון, חזקו ואמצו.